לעולם לא עוד, אמרו לנו. גדלנו על זה. אבא שלי, ניצול שואה, היה כל כך גאה בצבא הישראלי ושירת בו במהלך מרבית חייו. והנה, פחות מ-80 שנה אחרי, אנחנו מזדעזעים לראות מראות דומים. מה לא עשינו? נלחמנו, נפגענו, הקרבנו, התפשרנו וספגנו. מיצינו. המשוואה חייבת להשתנות. מהר. אנחנו חייבים לקלוט שרק שפה אחת מובנת. כל שעה שהחטופים לא משוחררים, קילומטר בעזה כובשים. מעשית בפועל, בלי חששות ובלי פחדים. מכריזים ומבצעים. כל שעה שהחטופים לא משוחררים, 4 קרוונים מוצבים על מגרש בשטח 250 מטר רבוע לצמיתות. חיילי מילואים זכאים וזוכים בהגרלה בקרקע. לא ימין, לא שמאל, רק היגיון פשוט. המשוואה חייבת להשתנות. די. כל שעה שהחטופים לא משוחררים, קילומטר בעזה כובשים. היו איתנו.